בייבל, סיקי. אס, בוקסים, בקס. אני עושה סרטון. אני רוסקי פלוסקי בלט. הנה קולרי. הנה קוקי. הנה דה קוקי. הוא עושה סרטון ליוטיוב, הוא פשוט דביל. בלה. עמרי, מדרגות. אם מתכוון לעשות איתנו סרטון, אז בוא לפה. זה הבית שלי. היי, עמרי. תראה מכאן, זה הצופים שלנו. שלום. ייי! זה הגינה שלי. אני קצת אקרב אתכם. זה החצר שלי, גם זה. זה לא הבית שלי. שם הבית שלי. הבית הלבן. עם הג'יפ שם. זה עם העיגול. זה שלי. אני גר שם. תקשיבו. למטורפת. ענקית יותר מבולבול. זה העצים שלי, אני גידלתי אותם, לקחתי גרעינים, טלתי. שלי, אני אוהב גינה, אני אוהב עצים. זה הגינה הזעם שלי. תראו, אבא שלי מחליט על המושב. אני יכולה לנוץ. זה העץ שאני מטפס עליו. אבא שלי מתכנן לעזור בית ענק. פה. טו. עמרי, אני מצלם אותך. קדימה, עמרי, בוא. יש שם קוצים, תגידו. לא. תלך. די. זבל, אתה די. קורש לי את הסרטון. די. הוא לא זבל, הוא ילד. עמרי, תעלה כבר. אני פה. I'm a legend Thanos. קדימה, עמרי. איזה אני עולה. איטי. אתה לא יודע לעלות, תגיד, תפיץ את הכוח שלך. כוח. כן, שנייה. עמרי, איך אתה לא יודע לטפס על עץ? אני כן יודע לטפס. אני עליתי. אני אסתכל עליו קרוב יותר. עמרי, אני צריך שתראה לי את הפרצוף שלך רגע. עליתי על העץ. כיפי. יש פה ילד שאיתו אנחנו צריכים די. עכשיו, אתה צריך לרדת לפה כדי שזה יראה כאילו דחפתי אותך. לא.